היום יום שלישי, 27 לאפריל 2021. בואו תראו מה אני ויעקב עובדיה תפסנו היום, חביבי. בקטנה קפצנו, בקטנה. שעתיים די. חביבי, תראו איזה פלטות! תראו איזה דגים! תראו איזה מושטים! תראו איזה גדלים! זה מוש של קילו לפחות! חביבי, עוד אחד! איזה פלטות, איזה פלטות, איזה גדלים, איזה יפים, יפים, חתיכים! חביבי! חג שמח! מועדים שמחה או ששון!